טוב, אני לא זוכר הרבה. הכל התחיל בגיל 18 לדעתי, כשסיפרו לי שיש לי אפילפסיה. אני זוכר את הרגע הזה, דוק. דוקטור, לא דוק. מה שתגיד. אני זוכר שהם אמרו שיש אפילפסיה מולדת ויש נרכשת. הנרכשת היא בגלל איזה טראומה, גידול או פגיעה, אבל לי, אני נולדתי איתה. הכל בגנים, אתה מבין? עד שלא סיפרו לי, הייתי יושב עם חברים, שותים, ופתאום מרגיש שאני שם ולא שם. מתנתק כזה. ולפעמים הם היו אומרים שיש לי טיקים. רק אחרי זה נודע לי שזה אפטיט מל. התקף קטן. אבל אתמול הכל היה שונה. אלכוהול, מסיבה, אתה יכול לדמיין לעצמך? המון צבעים, פליקרים, בחורות. הייתי מבסוט, ואז בום! הכל כמו במערבולת חושים. הרגשתי כאילו הייתי פה כבר פעם. פלשבקים, טעם של דם בפה. אני זוכר את הצעקה האחרונה לפני שאיבדתי הכרה. קיבוצים, הרפיות, סיפרו לי שהייתי כמו קפיץ עם כל הפרקוסים האלה. ואז הגיעה הישועה. חזרתי להכרה, נורא מבולבל ועייף, ובכלל לא הבנתי מה יש לי. טוב, תראה. היה לך התקף שנקרא גרנדמול. תגיד תודה שלא סטטיקוס אפילפטיקוס, שזה כשמפרקסים בסרט של כמה דקות ולא חוזרים להכרה בין לבין. אבל ג'וני, מה אני צריך שתגיד לחברים שלך מעכשיו זה ככה. כל פעם שהם רואים אותך, מפרקס, מפריש הרבה ריר, לא שולט על הסוגרים, סימני חבל החיצוניים או נושך את הלשון, סטיות מבט מוגזמות או נשימה ודופק מהירים, אני צריך שהם בשום פנים ואופן לא יגבילו את התנועה שלך, כמובן שירחיקו ממך כל חפץ שעלול לסכן אותך, שירבדו לך את הראש, ישמרו על נתיב האוויר ויתנו חמצן במידה ויש להם. וכמובן ניידת טיפול נמרץ. יאללה, תנוח ותשמור על עצמך.